אז שלום לכולם ולכולן, בעיקר כולן אני רואה, אז שלום. אני יהודית כץ, אני נמצאת כאן עם דוקטור טל בן שחר. איפה אתה? שלום, הנה עכשיו אני גם רואה אותך על המסך. אנחנו כאן הערב במפגש שארגנו אותו באופן יחסית ספונטני, במטרה באמת להתייחס לקבוצה מאוד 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 גדולה של נשים וגם גברים שנמצאת כרגע אצלנו בארץ, אחרי שבאותה שבת שחורה הכל התחיל. 300,000 אנשים גויסו למילואים ברגע, ומאחורי כל ה300,000 אנשים האלה, ואולי זה כבר הרבה יותר, עומדים הרבה מאוד אנשים ונשים שחושבים ומתגעגעים ומקווים ודואגים, והלילות והאשמה והזהות ועוד הרבה דברים שאנחנו נצלול לתוכם היום. החלטנו לנהל את השיחה הזאת באופן די פתוח. יש לנו כמה נקודות שחשבנו שחשוב לנו לדבר עליהן, אבל בעיקר חשוב לנו להיות בקשר איתכם. אז אנחנו כל הזמן מסתכלים בצ'אט, וכבר אני רואה שהרבה כבר כותבות וכותבים על המצב שלכם ולמי אתן מאוד מתגעגעות כרגע. אבל נראה לי שמכאן אנחנו נתחיל מלהציג את עצמנו. אז דוקטור טל בן שחר, אני ממש ממש שמחה להיות איתך פה היום, עוד שהנסיבות הן לא חיוביות, כל מפגש איתך משהו שלי לפחות נותן הרבה תקווה והרבה כוונה לעזור. אז אני אשמח שתציג את עצמך ואני אציג את עצמי בקצרה, ואז ניגש to the business. תודה יהודית, קודם כל תודה לכם שאתם כאן, באמת תקופה קשה, מאתגרת. התחום שאני בא ממנו הוא תחום העושר, הפסיכולוגיה החיובית, והרבה אנשים שואלים בתקופה הזאת במיוחד, כמו שהם שאלו גם בתקופת הקורונה, קשה מסיבות אחרות, מה הרלוונטיות של התחום הזה? כי באמת ברמה מסוימת הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, או שאנשים רוצים לשמוע עליו, זה עושר. באמת, מה הרלוונטיות? והתשובה לשאלה הזאת היא שמדע העושר, מדע של הפסיכולוגיה החיובית, הכלים שהוא נותן לנו הם רלוונטיים מאין כמוהם. פחות רלוונטיים לעושר, הרבה יותר רלוונטיים לחוסן, ליכולת שלנו להתמודד עם. עכשיו, אלה לא כלים שיעלימו את הכאב, כמובן, יבטלו אותו, אלה כלים פשוט שיעזרו לנו להתמודד טוב יותר. אני משווה את זה הרבה פעמים למערכת חיסון. מערכת חיסון חזקה, לא אומרת שאנחנו לא נהיים חולים, היא פשוט אומרת שאנחנו חולים פחות, וכשאנחנו חולים אנחנו יכולים להתמודד טוב יותר עם המחלה. אז הכלים שיהודית ואני נדבר עליהם היום הם בדיוק עבור זה. לתת לנו חוסן נפשי, לחזק את מערכת החיסון הפסיכולוגית, הנפשית שלנו, כדי שנוכל להתמודד טוב יותר עם הקושי. תודה. אני ממש מתחברת, ואני יכולה להגיד שנתקלתי באיזה ציטוט מכתבה בוויינט, שאני חושבת אני לא בטוחה אפילו אם היא חדשה או לא, אבל נתקלתי בה ככה כשהתחלתי לחפש סיפורים, והייתה שם אישה שהתראיינה וסיפרה על הבית שלה ועל הילדים שלה בתקופות של גיוס למילואים של האבא, והיא קראה לזה, היא נתנה לזה שם יפה, היא אמרה, הילדים חולים במילואיטיס בזמן שזה קורה, ואיכשהו כל אחד בבית יש לו אחד פתאום חום, אחד פתאום שלשולים, אחד בחילות, פתאום הדבר הזה מתבטא בבית בהרבה הרבה דרכים, ואני ממש מתחברת למה שאמרת, שאנחנו לא רוצים במפגש הזה להזיז את הכאב הצידה, כי אני חושבת שהרבה מהקונפליקט שאנחנו חווים בתקופה הזאת מתחבר למה שאמרת כאן, שמצד אחד אנחנו נורא רוצים להמשיך הלאה ולהרגיש טוב ולהתגבר ולהיות חזקים, ומצד שני יש בנו עוד חלק שאומר, עזבו אותי מכל השיט הזה, כאילו סליחה על הביטוי, אבל מקום שאומר, כואב לי, קשה לי,
וכל העצות האלה על איך להיות יותר טובה בתוך הדבר הזה רק מעוררת בי עוד יותר אשמה ועוד יותר קושי, כי גם ככה כבר הכל מגיע לי עד לפה. אז אני ממש מתחברת למוטיבציה שהעלית פה, שאנחנו לצד הכאב ולצד ההכרה שזו באמת תקופה קשה, אנחנו מנסים לחשוב על הדברים שיכולים כל אחת במה שמתאים לה, לקחת מפה או מתאים לו, לקחת מפה כדי למצוא איזושהי הקלה קטנה. ואני יכולה להגיד שאני בתקופה האחרונה גם מאוד מאוד עסוקה בכל מה שקורה בארץ, בהרבה מפגשים כאלה אונליין, בהרצאות זום, בארגונים, ואני באמת שומעת את כל המנעד של מה שאנחנו חווים כרגע, ואני בטוחה שגם ממי שנמצאת ונמצא איתנו היום, יש את האנשים שהדבר שהכי מדאיג אותם זה באמת דאגת מוות, באמת מקום של אני לא בטוחה שהבן זוג שלי או הילד שלי יחזור בחיים, וזה הדבר הכי מפחיד בעולם, ויש כאלה שזה הולך לעמוס לי, קשה לי להתמודד עם הכל, הבן זוג שלי לא באיזה תפקיד שהוא סופר מסוכן, לא באזור מסוכן, אבל הכל עליי, ואני באשמה שהכל עליי, ואני בכעס שהכל עליי, אז אני חושבת שיש לנו הכל מהכל, וננסה להתייחס באמת גם בעזרת השאלות שלכם לכל המנעד. אז אוקיי, אני חושבת שנתחיל מהדבר הבולט ביותר, שזה באמת הדאגות, ויש ציטוט של סנקה שאני אשלח את השאלה אליך איתו, שהוא כתב, סנקה הפילוסוף סטואי 2000 שנה, כתב משהו בסגנון של יותר משאנחנו מפחדים ממלחמה, יותר משמלחמה מפחידה אותנו, הפחד ממלחמה מפחיד אותנו. ואני חושבת שכרגע מה שקורה לנו בעיקר בלילות, אבל לא רק בלילות, זה הרבה דאגה שהצילה כבר מילה חדשה, שהיא לא דאגה, משהו מעל דאגה. אז בואו נתחיל מזה, איך אנחנו יכולים להתמודד עם הדאגות. דרך אגב שעוזרת לי להתמודד עם הדאגות, זה פשוט לקרוא את סנקה. יש משהו מדיטטיבי ומרגיע, בין אם זה לקרוא את העבודה שלו, של מרקוס אורליוס, העבודות שלו שהוא קרא להם המדיטציות, meditations. אבל מה עושים עם הדאגה הזאת? אני רוצה קצת לדבר על מחקרים שהתחילו בשנים האחרונות בתחום של הפסיכולוגיה, אבל עוד הרבה לפני זה. אנחנו רואים שיחות מאוד דומות גם במזרח וגם במערב, כלומר נגיד גם עם הסטואים וגם עם העבודה של לאו צו והבודה. אבל היום יש לנו גם עבודות במעבדות שמראות את הדבר הבא, שבעצם מדברות על שתי רמות של סבל. רמת סבל הראשונה היא הרמה האוטומטית, שקורית ללא קשר, שקורית כתוצאה באמת שהבן שלי בחזית, או שקורית כי הילדה שלי צריכה לעבור את הכביש היום. ואלה דאגות טבעיות שממש מוטבעות בנו, בטבע שלנו, כהורים, כבני אנוש. עכשיו, לרמה הזאת אין לנו הרבה מה לעשות איתה, במובן הזה שהיא קורית, והיא קורית אוטומטית, כלומר אין פה תהליך קוגניטיבי ארוך של ניתוח ומחשבה, זה פשוט קורה. אז זו הרמה הראשונה. זה יכול להיות גם עצב. אם אני נתקל בסיפור עצוב, באופן אוטומטי אני ארגיש את העצב. הרמה השנייה היא מה שנבנה על העצב, או מה שנבנה על הפחד, או הכאב. ומתי הרמה השנייה נוצרת? היא נוצרת כאשר אני דוחה את הרמה הראשונה. כלומר, אם אני מקבל את העצב או את הפחד, אז זה פשוט נשאר שם, ועם הזמן זה גם יורד.
לעומת זאת, אם אני דוחה את זה, אם אני לא מקבל את זה, אז זה רק הולך ומתעצם. דיבר על זה קרל יונג, הפסיכולוג משוויץ, לפני 100 שנה. הוא אמר, what you resist persists. מה שאנחנו מנסים לדחות אותו, הוא רק הולך ומתעצם. כלומר, עצם המלחמה ברגש, מעצימה אותו. ודווקא כשאנחנו מקבלים את הרגש, חווים אותו, נושמים אותו, מסתכלים עליו, דווקא אז או שהוא נשאר כמו שהוא היה, או שהוא הולך ונחלש. אני רוצה להכניס כאן מושג שלי עזר ועוזר המון, של פרופסור בשם מרק וויליאמסון, מאוניברסיטת אוקספורד. והוא כתב ספר עם ג'ון קבט-זין ואחרים, שהוא קרא לו The Mindful Way Through Depression. אני אפילו לא יודע אם תרגמו את זה לעברית. The Mindful Way Through Depression. ומה שהוא אומר, הדרך הטובה ביותר להתמודד עם עצב עמוק, זה להסתכל על ההיבט הפיזיולוגי של הרגש, וזה המושג שאני מאוד אוהב, עם friendly curiosity, עם סקרנות ידידותית. עכשיו, מה זה אומר ההיבט הפיזיולוגי של הרגש? לכל רגש, ללא יוצא מן הכלל, יש היבט פיזיולוגי. עכשיו, הלחץ שלי יכול שאני מרגיש אותו כאן. הרבה אנשים מרגישים את זה בבטן, אולי בכתף, או אולי במצח. איפה שלא מרגישים את זה, לפעמים דרך אגב זה ביותר ממקום אחד, אבל איפה שאתם מרגישים את זה בצורה העוצמתית ביותר, עכשיו, ברגע זה, פשוט תסתכלו על המקום הזה, מבפנים. כלומר, אתם מרגישים את זה כאן, פשוט תחוו את החלק הזה, עם סקרנות ידידותית. לא לנסות לשנות את זה, לא לנסות להפיג את זה, לא להילחם בזה, פשוט לקבל את זה. ממש מדברים על המושג to surrender, להיכנע לזה. כלומר, זה בעצם בדיוק הפוך ממה שאנחנו עושים במלחמה. אנחנו לא נלחמים בזה, אנחנו נכנעים לזה. מקבלים את זה כפי שזה. ושוב, אם אתם מרגישים את זה כאן, פשוט תחשבו על החלק הזה, אל תנסו להפיג את הכאב, פשוט תחוו את זה. תנשמו לתוך זה. Observe it with friendly curiosity. וזה באמת התרגיל הראשון והבסיסי ביותר שאני משתמש בו, שאני ממליץ עליו, כדי שלא רק שלא נגיע לרמה השנייה של הסבל, מעל הטבעי והרגיל והאוטומטי שאין לנו עליו שליטה. לא רק שלא נעלה, אלא הוא גם עם הזמן באמת ילך ויחלש. זה מחזק את מערכת החיסון הפסיכולוגית שלנו. אז אם אני ממש מתחברת למה שאתה אומר, ואני חושבת שאם אני רגע מתרגמת את זה לרגע ספציפי, אז אני מדמיינת את הרגע הזה שאני שוכבת במיטה, ואני מתהפכת מצד לצד, ואני מלאה בדאגות, במחשבות הכי קטסטרופליות, ומה שאתה אומר ברגע הזה ספציפית, עכשיו נקודה קונקרטית של דאגה, אנחנו רוצים לחזור לחוויה שלנו, ואנחנו מבחינים בין המחשבות שלי, שזה מה יקרה לו, אולי הוא ימות, אני לא יכולה לשאת את הרגש הזה, אני לא יכולה לסבול יותר את הדאגות האלה, אני אתחרפן אם זה ימשיך, נכון? כל אלה זה המחשבות על מה שעובר עליי, אז אני רוצה לרדת מהרמה של המחשבות ולחזור לחוויה הכי גופנית, שאתה בעצם אומר, מה זה החוויה הגופנית? זה הדופק שלי גבוה, אני מזיעה, הרגליים שלי רועדות, מה שזה לא יהיה, ולשם שינוי אני לא מנסה להתנגד לזה, אני לא מנסה לעצור את זה, אלא אני רק בזה. וזה מתחבר מאוד יש בדאואיזם הסיני את ההשוואה בין עץ ערבה לעץ אלון, שבעצם כשיש רוח חזקה, אז הערבה כזה מתקפלת, מתקמטת, אבל בסוף היא יכולה לקום בחזרה, והאלון הוא מאוד חזק ולא נשבר נגד הרוח, הוא רוצה לעמוד יציב, ובסופו של דבר הוא יכול להישבר, וכשאחרי שאתה נשבר קשה יותר, מה שנקרא, לקום.
אז גם דיוויד ברנס, שהוא אחד המטפלים הקוגניטיביים קוגניטיביים התנהגותיים הכי מפורסמים בעולם, באמת מדבר על המקום הזה, שכשאנחנו עושים את זה, בדיוק את מה שהצעת עכשיו, אנחנו מגלים שהחוויה הראשונית הזאת של כמה פחד אנחנו באמת יכולים לחוות, לא עם כל המחשבות על זה, היא נורא נורא מוגבלת, ואנחנו עוברים את הדבר הזה, כמו הגל, כמו הרוח שמגיעה, כמו הערבה שמתקפלת, ואז אנחנו יכולים לקום מתוך זה. ואני ממש שמחה שפתחנו בזה, כי זה מרגיש לי בדיוק המקום הזה של לפתוח באי ההתנגדות לזה שזו תקופה קשה, הולך להיות קשה, ואנחנו לא מנסים to silver line it, או לצבוע את זה בוורוד, או להגיד הנה 3 טיפים שכזה יהפכו את זה ללא קשה בכלל, אלא להגיד אנחנו עכשיו בתוך התנועה הזאת, של לחוות את הדבר הזה, להתקפל ולנסות לקום מחדש. אוקיי, אז אני רוצה להציע עוד משהו פרקטי בהקשר הזה של הדאגות, וזה גם תרגיל מתוך עולמות הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי. עושים את זה הרבה עם אנשים שממש סובלים מדאגות באופן מאוד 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 תדיר, וזה נקרא דייט עם הדאגה, ואני חושבת שגם כאן זה מאוד מאוד רלוונטי, אם דאגה תופסת הרבה זמן מהיום שלכם, והמטרה של התרגיל הזה היא בעצם כל פעם שעולה דאגה, אני מסמנת לעצמי בראש, אוקיי, הנה החיה הזאת, אני מכירה אותה כבר, מגיעה, אני אומרת לה תודה, אבל אחר כך ניפגש בערב או בזמן אחר שתבחרו, נגיד בשעה 8 בערב, זה הדייט שלי עם הדאגה, וכל היום, כל פעם שעולה לי דאגה, אני לא מדחיקה את זה, אני לא אומרת לא, אני לא דואגת, אני פשוט אומרת אוקיי, יגיע הזמן לזה. ובשעה 8 בערב אני מתיישבת ואני כותבת את כל הדאגות שלי, בלי צנזורה, אני יכולה לקחת את זה לקטסטרופות החמורות ביותר, אני יכולה לכתוב איך זה גורם לי להרגיש, איזה מחשבות זה מעלה בי, הכל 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 בלי צנזורה אל הדף, ומה שטוב בתרגיל הזה זה שמצד אחד הוא משחרר אותנו, אנחנו לא כל היום בדאגה, אלא יש זמן מוגבל, 10 דקות, חצי שעה, שעה, אתם תבחרו את משך התרגיל, והדבר השני הוא וזה אולי הדבר החשוב יותר, זה שזה מלמד אותנו שאנחנו כן יכולים לשאת את זה, שהרבה פעמים עם הדאגות המחשבה היא באמת אני לא יכולה לשאת את זה, אז את כן יכולה לשאת את זה, זה קשה, זה לא נעים, זה מעורר חרדה, כל הדאגות יצופו, אבל אחר כך זה גם עובר, ואני חושבת שזה שוב מחזיר אותנו יש לנו את הכוח להתמודד עם זה, זה לא קל, אבל אנחנו כן יכולים לשאת את זה. אני רוצה להוסיף לזה יהודית, ולהסתמך כאן על מחקרים של אהרון אנטונובסקי, שלימד בייל בארצות הברית, ואז עשה עלייה לארץ, ולימד הרבה שנים גם בעברית, גם בבן גוריון, והמחקר שלו כל החיים התעסק בדבר הבא, הוא אמר, איך יכול להיות, כולנו הרי חווים קשיים ברמה זו או אחרת, יש אנשים שמתמודדים טוב יותר עם הקשיים ויש שפחות טוב, והוא רצה להבין מה ההבדל בין שתי הקבוצות האלה. והוא מצא שההבדל המרכזי סבב סביב המושג שהוא טבע, sense of coherence, בעצם תחושת הקוהרנטיות. מה שהוא הראה, ואחרי זה ממשיך דרכו, הוא נפטר כבר לפני הרבה שנים, ממשיך דרכו ג'יימי פניבייקר, לורה קינג ואחרים הראו, זה שה-sense of coherence הזה, אחת הדרכים הטובות, האפקטיביות ביותר, והזולות והנגישות ביותר להגיע לזה, זה דרך כתיבה. וספציפית כתיבת יומן. אז הם נתנו במחקרים שלהם לאנשים את הטריגר של לכתוב על חוויה טראומטית, למשל, חוויה קשה מאוד, ובפרוטוקולים הראשונים של המחקרים האלה נתנו להם במשך 4 ימים, 20 דקות כל יום, לכתוב ביומן, ופשוט לכתוב, אף אחד לא יראה את זה, זה לעינייך בלבד, ותכתבי על חוויה טראומטית שעבר. ביום השני זה יכול להיות מה שכתב ביום הראשון, או משהו אחר לגמרי, או משהו שאת עוברת עכשיו. אחרי 4 ימים, החרדה בהתחלה עלתה. עכשיו, זה לא מפתיע,
עכשיו, דרך אגב, פה זה כנראה לא יהיה המקרה, כי פה החרדה כבר צפה. אבל כשביקשו מהם לכתוב על טראומה שהם עברו לפני 17 שנה, אז הטראומה עלתה. אז ברור שהחרדה עלתה. תוך יומיים שלושה אחרי 4 ימים האלה, החרדה התחילה לרדת, ירדה לרמה יותר נמוכה משהיא הייתה לפני, כשהחרדה הייתה מודחקת. אפילו אחרי שנה ראו את האימפקט של ה-80 דקות האלה. 80 דקות של כתיבה על חוויה קשה. זה היה הפרוטוקול הראשון של המחקר, אחרי זה היו פרוטוקולים שונים, מראים שאפילו כתיבה לדקות ספורות, 2 דקות, על חוויה קשה, על מה שאני עובר עכשיו, יכול לעזור. בנוסף, לפני חודשיים, יצא מחקר חדש, שהראה שאנשים שחוו טראומה, יש להם יותר סיכוי לצמוח מהטראומה, מה שנקרא צמיחה פוסט-טראומטית, לעומת שבירה, הפרעה פוסט-טראומטית. כלומר, הכתיבה, היומן, הוא כלי מאוד חשוב. גם חשוב לדבר על זה, כי אנחנו גם מגיעים לקוהרנטיות יותר גבוהה, לבהירות יותר גבוהה, כשאנחנו מדברים עם החברה הכי טובה, או עם הפסיכולוגית. אז הדברים האלה עוזרים. מה שלא עוזר, שזה כל הזמן המחשבות האלה רצות בראש, בונות סנריואים כל פעם יותר ויותר נוראים ומפחידים. זה לא מביא לקוהרנטיות, זה מוביל לבלבול. עכשיו, זה מוביל לבלבול כאשר התחושה שלנו היא שזה חשוב, או שיש לנו רגשות אשם אם אנחנו לא חושבים על זה. כי איך היא עכשיו בחזית, ואני כאן בכלל לא חושב עליה. המטרה היא פחות לחשוב כאן, יותר להוציא את המחשבות החוצה, בין אם זה במילים, בין אם זה בכתיבה. כן. אני חושבת שגם עלה מתוך מה שאמרת באמת השאלה הזאת, שאני חושבת שכל אחת ואחד אולי שואלים את עצמם, שזה האם אני באמת רוצה לדאוג פחות? כלומר, אם היה כפתור שבו אפשר ללחוץ על כזה, הנה, זה יגרום לי לא לדאוג יותר. האם אני רוצה ללחוץ על הכפתור הזה? כי הרבה פעמים יש לנו איזה מחשבה שכמה שאני דואגת יותר, אז זה אומר שיותר אכפת לי, או כמה שאני דואגת יותר, אז אני יותר עסוקה בזה, ואולי אפילו יש איזושהי דרך שהמחשבות שלי מחוברות למה שיקרה, אז אני בעצם כמו נושא תפילה עבור מישהו שאני אוהבת, אז יש לנו איזשהו חיבור לדאגות שאנחנו אומרים, אולי אל תיקח לי את זה, אולי זאת הדרך שלי לשמור על עצמי ועל אותו בן אדם שאני כל כך מתגעגעת ודואגת לו כרגע. וכאן בעצם בפסיכולוגיה אנחנו הרבה פעמים עושים הפרדה בין מחשבות שהן, זה נקרא אגו דיסטוני ואגו סינטוני. אז אגו דיסטוני, אלה כל המחשבות, זאת אומרת, זה בעצם האגו, ודיסטוני, אני לא רוצה את זה, זה לא שלי, זה לא חלק ממני, אלא המחשבות שאתם אומרים, קחו את זה ממני, קחו, זה מפריע לי, זה פוגע לי בחיים, זה הורס לי את השינה, אם הייתי יכולה, הייתי לוחצת על הכפתור של הלא לדאוג. ואגו סינטוני זה הדברים שאנחנו אומרים, לא, צריך את זה, זה מה ששומר עליי, אם אני לא אדאג אז לא אכפת לי, אם אני לא דואגת אז זה לא חשוב לי, ואני חושבת שזה נקודה רגע לברר עם עצמנו, האם הדאגות האלה הן דאגות שאנחנו אומרים, אני צריכה את זה, אני רוצה את זה, אני לא רוצה להיפטר מזה, כן, היה אפשר בכזאת קלות, או שזה משהו שכזה אנחנו באמת רוצים, ואז אני חושבת שכל הכלים שיצאנו כרגע הם יותר רלוונטיים, והדרך לעשות את המעבר הזה אולי מאגו דיסטוני לאגו סינטוני, או יותר נכון ההפך מזה שזה חלק ממני לזה שאני שמה את זה החוצה, זה באמת רגע שאלות סקרניות וחקרניות ורציונליות על לאן הדאגות האלה מובילות אותי והאם זה מקדם אותי, ועזבו עכשיו אם זה נכון או לא נכון ומה הסיכויים ומה הסטטיסטיקות, אני חושבת שזה רק מכניס אותנו ליותר חרדות, המקום של האם זה מקדם אותי, האם זה עוזר לי, האם זה עוזר לילד שלי או לבן זוג שלי או לאשתי או מי שנמצא או נמצאת שם כרגע שאני דואגת, האם זה משנה משהו בעולם לטובה הדאגות שלי, ואם לא,
אז אפשר להתחיל לחשוב בכיוונים של כל מה שהצענו כרגע. ובשביל לעבור אולי לדבר הבא, אני רוצה להקריא מכתב שגם מצאתי אונליין, שכתבה אותו דנה לוי, סמב"צית ומדריכת משואה בצנחנים, והיא כתבה ככה: למשפחה המהממת שלי שהקמתי ומקימה, אני מאחלת שיהיה לנו רק שמחה ואושר, מקווה שאצליח להנחיל בכם את הערכים שעליהם אנחנו גדלנו, את האהבה לזולת ולמדינה שהיא לא ברורה מאליו בכלל. מקווה שתגדלו להיות אנשים טובים, אדיבים ואוהבים, מאחלת לכם שתדעו רק טוב בעולם, שתגדלו ותצמחו להיות הגרסה הכי טובה של עצמכם. בזכות המשפחה שלי אני ישנה כל לילה עם חיוך, קמה בבוקר עם חיוך, יש לי מטרה לקיום. לשים מדים היום כשיש לי משפחה משלי מקבל משמעות אחרת מגיל 18. לצאת למילואים ולדעת שלא יראה אותך או אתכם כמה ימים קורע כל פעם את הלב, אבל זה חשוב לי להראות לך או לך שיש דברים שהם יותר גדולים מאיתנו. יש ערך לחיים הפשוטים שלנו פה. המדינה שלנו נוצרה בזכות המון אנשים שנלחמו כדי שאנחנו נוכל לחיות פה באדמה שלנו בשקט. אני, אבא, סבא, סבתא, כל המשפחה שלך, אנחנו ממשיכים את הדרך שלהם. וגם אתה, בן יקר שלי, יבוא יום שתצטרך להתגייס, להמשיך את הדרך הזאת, להגן, להוביל, להצטיין, ואני אסתכל עליך מלאה בגאווה. למשפחה שלי, יום משפחה שמח, שנמשיך לחגוג עוד המון אירועים ושמחים. אז זה מכתב שהגיע ממילואים. טל, אתה פה? כי נהיית פתאום שחור במסך, אז אוקיי, סבבה. אז זה רגע מחבר אותי לדבר הבא, שזה באמת השאלה על כמה אנחנו אלה שבבית מצליחים להתחבר למטרה שעומדת מאחורי זה, כשאנחנו אלה שמשלמים את המחיר, כן? שנשארים לבד, שנושאים בנטל, שדואגים. האם אנחנו באמת כזה מעודדים ואומרים יאללה תעשה את זה, זה מה שצריך לעשות כרגע? האם אנחנו באמת עומדים מאחורי המהלך הזה, או שיש בנו איזה חלק שהיה רוצה קצת לבטל את זה ולמצוא איזו סיבה לא ללכת למילואים? יודעת, יש הפרדה שהיא מאוד חשובה שדיברנו עליה בחלק הראשון היום, בין המחשבות לבין הרגשות. בעולם הרגשות אין טוב ורע. עולם הרגשות הוא, כמו שאמרתי, הוא אוטומטי, הוא הרבה פעמים מגיע מהתת מודע, מקום שאין לנו עליו שליטה, בטח לא בהתחלה. כלומר, אם אני מרגיש פחד, רצון לברוח, אם אני מרגיש שאני לא רוצה לתרום בדרך זו או אחרת, הרגש הוא לא טוב או רע, הרגש הוא פשוט רגש. השאלה היא מה אני עושה עם הרגש, וכאן מגיע הפרדוקס שדיברנו עליו. כשאני מנסה לבטל את הרגש, להתפטר ממנו, כי אני לא אוהב אותו, כי הוא לא נעים לי, אז הרגש רק הולך ומתעצם, ויש סיכוי הרבה יותר גדול שהוא ישלוט בי. לעומת זאת, אם אני מקבל את הרגש ואני אומר, אוקיי, אז יש לי את הרגש הזה. הוא אומר לי משהו, אני חווה אותו, מכבד אותו, מסתכל עליו בידידות, friendly curiosity. עדיין, אני יכול אז ללכת לצד השני, והצד השני הוא מה אני עושה, מהו הדבר הנכון, מה חשוב לי, מה משמעותי עבורי. את יודעת, כשאני מדבר על אושר, אני תמיד מדבר על אושר שמורכב מהנאה, pleasure, ומשמעות, meaning. ולפעמים הם לא הולכים אחד עם השני. לפעמים דבר המשמעותי שאני עושה, הוא לא כיף, הוא לא עושה לי נעים בבטן, אבל הוא משמעותי והוא חשוב לי ולכן אני עושה אותו. כי יותר חשוב מה אנחנו עושים, מה משמעותי עבורנו, מאשר מה אנחנו מרגישים. ואנחנו במקום הכי טוב לפעול בצורה רציונלית, בצורה נכונה, בצורה שאנחנו נהיה גאים בה. גם כשאנחנו מסתכלים על המעשים שלנו אחרי, אם אנחנו קודם כל מקבלים את הרגש, משהו לא יהיה,
ואז שואלים את עצמנו, מה הדבר הנכון לעשות? כלומר, ההפרדה הזאת בין רגש, כבודו במקומו מונח, לבין מחשבה ועשייה, זאת הפרדה חשובה. אני מבינה את מה שאתה אומר, ועדיין אני חושבת על המקום הזה של מהו הדבר הנכון לעשות. נגיד, סיפור אמיתי, יש לי חברה שהיא בהיריון, מתקדם, ויש לה 2 ילדים קטנים, והבן זוג שלה גויס למילואים, לפרק זמן לא ידוע, כן? אין לזה תאריך תוקף, או מדברים על חודשים קדימה. ואני בטוחה שהסיפור שלה הוא אפילו לא מיוחד, בטח יש כאן היום ממי שנמצאת איתנו סיפורים כאלה. והשאלה, מה נכון לעשות? אם אני מסתכלת על המדינה, זה ברור, נכון? אבל כשאני מסתכלת על המשפחה שלי, וקשה לא להסתכל על זה, נכון? כי אני רגע שמה בצד את כל הרצון שלי להיות ה-bigger person פה, ולהבין את הדבר הגדול. אני אומרת, לא, אני לא רוצה שהוא ילך, אני רוצה שהוא יהיה פה. אני רוצה שאנחנו נגדל את הילדים שלנו ביחד. אני לא רוצה להסתכן בזה שלא יהיה לילדים האלה אבא. ואני ליטרלי הייתי רוצה לעצור את המהלך הזה. ואני שואלת את זה כי קיבלתי הרבה שאלות על זה, גם על אמא שלמשל כתבה, הבן שלי נמצא במילואים במקום שהוא לא מאוד מסוכן, והוא רוצה להתנדב ולהיכנס לעזה, למרות שזה לא התפקיד שלו, אבל הוא רוצה, והוא רוצה ללכת לשם. מה אני כאמא אמורה לעשות? כלומר, אני מבינה שזה הרצון שלו, אני מבינה למה הוא רוצה את זה, אבל אני אומרת, לא, אין מצב שאני חותמת על הדבר הזה, ואומרת ונותנת לו את ברכתי, וזה מורכב נורא. זה מורכב מאוד. את יודעת, יש ההחלטות הקלות בחיים, זה החלטות בין נכון ללא נכון, right and wrong, טוב לרע. אלה החלטות קלות. ההחלטות הקשות בחיים זה להחליט בין נכון לנכון, right and right. כלומר, זה נכון לשמור על הילד שלי, או על בן הזוג, או למשפחה שלי, יותר מכל דבר. זה גם נכון שאם כולם במדינה יחשבו ככה, לא הייתה לנו מדינה היום, אם זו הייתה הגישה. כלומר, זה נכון וזה נכון. עכשיו, העניין הוא בהחלטות של נכון מול נכון, זה שלא משנה מה נבחר, תמיד יהיה את ה-what if, מה אם. בטח ובטח אם יהיו תוצאות הרות גורל להחלטות שלנו. לכן, וכאן אני מדבר על, טוב, קודם כל אני מדבר על המחקר, ואחרי זה אני מדבר על משהו פשוט יותר ברמה האישית. מה שהמחקר אומר, שכשיש לנו החלטה של נכון מול נכון, אנחנו צריכים לנסות להרוויח זמן. אם אפשר, לא תמיד אפשר, לפעמים צריך להחליט באותו רגע. לתת לעצמנו זמן לחשוב על זה, להרגיש את זה. אז זה הדבר הראשון שמדברים עליו, כי הרבה פעמים נגיד בעולם העסקים, יש למנהלת החלטה של נכון מול נכון, האם אני מפטרת אותו, מחכה עד שהשוק יעלה קצת, ואז אני יכולה לשמור אותו כעובד, כי הוא נאמן וטוב. זו החלטה של נכון מול נכון, לפטר אדם טוב בזמנים קשים, או להשאיר אותו. לקחת זמן. ברמה האישית, בסופו של דבר, בין אם זה הילד בן 19 או הבן זוג בן 29. ההחלטה היא שלהם. הבן שלנו היה בארץ בשביל לאוקטובר. רצינו שהוא יחזור. הוא החליט להישאר ולהתנדב ולעזור. אנחנו אמרנו לו את מה שאמרנו לו, ואחרי זה היה לו ברור שאנחנו מכבדים את כל מה שהוא יחליט. והוא החליט להישאר. עכשיו, אם חס וחלילה היה קורה משהו, אז ברור שהיינו אומרים, למה לא הכרחנו אותו לחזור? אבל הוא מעל גיל 18. הוא מחליט עבור עצמו. ומה שחשוב לנו לעשות, אחרי שההחלטה נעשתה, זה לתמוך בכל דבר שהם מחליטים, שירגישו שיש להם גב
גב מאיתנו, כי זה מה שהם צריכים יותר מכל. הם לא צריכים להיכנס לקרב או לעמוד במערב ולחשוב אמא או אשתי כועסת עליי כי אני עושה את זה. הם צריכים להרגיש גיבוי של 100%. להגיד את מה שאנחנו רוצים להגיד לפני, את העדפות שלנו, זה בסדר גמור. אחרי זה, שהם החליטו, כי מעל גיל 18, אז זה לקבל ולתמוך, עם כל הכאב. כן. כותבים לנו פה בצ'אט הרבה על זה שצו 8 זאת לא החלטה עצמית, ובאמת אולי המושג החלטה פה הוא לא לגמרי מדויק, נכון? זה לא שאני כזה, מה בא לי לעשות? כאילו, כל האפשרויות פרוסות בפניי. כן, יש מקרי קצה שכן אפשר להחליט, בדרך כלל לא. כן, אבל אני חושבת שבאמת הקונפליקט שאני חושבת שאנחנו מציפים פה, זה באמת המקום הפנימי הזה, גם האשמה על זה שיכול להיות שהבן אדם, הנה, הוא כבר שם, הוא נלחם, אבל זה שיש בתוכי מקום שמתנגד לזה, ואז מרגיש אשם על זה שמתנגד לזה. כלומר, אני מצד אחד הייתי רוצה להיות זו שאומרת, בטח, המדינה שלי היא מעל הכל, ומצד שני יש בי את הקול שאומר, לא, המדינה שלי לא מעל הכל, הבן זוג שלי מעל הכל, והמשפחה שלי מעל הכל, ואז אני מרגישה אשמה על הקונפליקט זהויות הזה. כן, אז יהודית, פה הנקודה המרכזית. הנקודה המרכזית היא סביב האשמה. אשמה היא לא טובה ולא לא טובה, אשמה זה רגש. לקבל את האשמה, זה הרגש הכי טבעי בעולם. זאת אומרת, אני עכשיו יושב בארצות הברית, אני לא מרגיש אשמה? ברור שכן. האשמה זה רגש, הוא לא טוב או רע. לפעמים הוא אומר לנו משהו, הוא יוכל אולי לשנות את הפעולה שלנו, אבל בעצמו הוא לא טוב או רע. לקבל את האשמה זה הכי טבעי בעולם. לחשוב על דלת אמותינו, על בעלי, ולא על עם ישראל חי. בראש ובראשונה. גם, אבל זה טבעי לחלוטין לחשוב על המשפחה, על האנשים הקרובים אלינו. כן. אולי זה יעשה סדר, אבל הרבה פעמים מבחינים בין אשמה שהיא פונקציונלית לאשמה לא פונקציונלית, כי הרי אשמה ברגש הבסיסי, זה רגש שהוא אמור להיות פרודוקטיבי, הוא נועד בעצם לתקן את הפעולות שלי. נכון, אם עשיתי טעות, אני מרגישה אשמה, זה הרבה פעמים בא באיזה הצד השני של המטבע של אחריות, נכון? אז אני עושה משהו אחר, ואני חושבת שאשמה ראינו אותה גם בתקופה האחרונה, גם כדבר מאוד שלילי, אבל גם כדבר שהניע המון התנדבות ועזרה, ודברים שגם קידמו אותנו במצב הזה. שוב לי אבל להדגיש עוד פעם, האשמה כרגש זה לא דבר, זה אף פעם לא רע. בין אם היא פונקציונלית או לא פונקציונלית, קודם כל לקבל את הרגש, זה הרמה, זה כמו עצב. האם אני אמור להרגיש עצב עכשיו או לא אמור אין דבר כזה. העצב הוא עצב, האשמה היא אשמה, הכעס כעס, הפחד הוא פחד, קודם כל. אחרי זה אני יכול לכתוב על זה יומן, אני יכול לדבר על זה עם החברה הכי טובה שלי, אני יכול לבחור לפעול באלף דרכים, אבל בראש ובראשונה לפני הכל, הקבלה, זה האדמה שעליה הכל יכול לצמוח. הקבלה. כן. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על התקשורת עם בני בנות הזוג, ילדים שלנו שנמצאים במילואים, וגם על התקשורת איתם בבית. קיבלנו המון שאלות על גם כשאני מדברת איתו בטלפון, כמה לשתף אותו במה שאני מרגישה. כלומר, אם עכשיו כל הדאגות האלה שאני אוכלת בלילות ובימים, והקושי והעומס של הילדים, וזה שהכל עליי, והכעס על המדינה, וכל מה שעובר עליי כרגע, האם את הדבר הזה אני מתקשרת בשיחת טלפון לחילופין, או כשמגיעים לאפטר או רגע הפסקה בין מילואים למילואים, האם הדבר הזה עולה? האם אני צריכה לייצר איזושהי גרסה מצונזרת של עצמי בתוך הסיטואציה הזאת? כי מצד אחד אני אומרת, זה הבן אדם הכי יקר לי, אני רוצה להיות אותנטית איתו, אני לא רוצה להתחיל לשקול מילים. מצד שני אני מבינה שהוא כרגע בתפקיד שהוא או היא צריכים את כל הפוקוס והתקווה והאנרגיה והחדות, וזה יכול להכביד. אז איך מוצאים
את האיזון בתוך הדילמה הזאתי? שוב, החלטה של נכון מול נכון, החלטה של נכון מול נכון. כי בטח שזה נכון, אם זה בין הזוג שלי, להיות אותנטי, להיות אני, להביע בדיוק את מה שאני מרגישה באותו רגע, כי על זה מושתתת מערכת יחסים בריאה לאורך זמן. עם זאת, זה נכון שהוא נמצא במצב שהוא לא רגיל, ובמצב קשה, ואני לא רוצה להעמיס עליו עוד. אז זה גם נכון. וכאן באמת, כל אחת וכל אחד, אנחנו צריכים להחליט לפי מה שאנחנו חושבים, בסופו של דבר, הכי יתרום ויעזור ויתמוך בבן אדם שנמצא בחזית. יש אנשים שפשוט רוצים לשמוע בדיוק מה קורה, וההפך, זה רק מעצים ומחזק אותם, שמרגישים שיש להם סוף סוף שיחה אותנטית על רגש, הם דווקא רוצים להרגיש שאני דואגת. ויש כאלה שרוצים לשמוע שהכל נהדר והילדים מדהימים וכל כך מתגעגעים ואוהבים אותך וכבר מחכים לחבק אותך ואנחנו כאן בשבילך. מחפשים את המעודדת. אז להבין, או כי אנחנו מכירים את הבן אדם מלפני, או כי אנחנו שומעים בקול שלהם. להבין מה הם רוצים, או כי הם מבקשים משהו מאיתנו, להיות קשובים להם. שזה עוד נושא, נדבר עליו עוד... אתה אומר ממש לשאול אותם מה אתם צריכים כן, כרגע. כן, לשאול, וגם השאלה היא לא ישירה, לשאול מסביב לזה. כלומר, מה אתה רוצה לשמוע? מה אני אספר לך? כל כך הרבה דברים קורים כאן. איפה להתחיל? והם יגידו. אני חושבת שבכלל העיקרון שאתה מעלה פה הוא חשוב של לתת להם להוביל, כלומר, להרים את הסיפור, להגיד אוקיי, בואו נראה לאן הם לוקחים, הם שואלים אותי מה אני מרגישה, אני לא חושבת שמצופה ממני לשקר או לטשטש את מה שעובר עליי, אבל כלומר רגע להבין מהם מה הם צריכים, כמה מידע הם רוצים, ולנסות עד כמה שאפשר למצוא את האיזון בתוך הדבר הזה. ואני חושבת ששאלה שעולה מתוך זה גם מה קורה כשהם בבית, כלומר עכשיו עזוב טלפון 5 דקות שיחה, הם עכשיו 3 ימים בבית, יומיים בבית, האם אני עכשיו צריכה להתייחס לבן אדם כאילו לא במשך חודש שלם סחבתי את כל מטלות הבית על כתפיי, גידלתי את הילדים, ניקיתי, בישלתי, דאגתי, האם הבן אדם בא ואני לא כזה, הנה קח 3 ילדים, תעשה איתה משהו ואני הולכת לעשות משהו אחר, האם אני צריכה להתייחס אליו ולתת לו לנוח, האם אני מספרת לו את כל מה שאני לא מספרת לו, כלומר מה קורה בזמן הזה שכן הנה יש אינטראקציה מעמיקה. כן, החלטות קשות, רק אני אגיד דבר אחד שבדרך כלל לא ממליץ לעשות אותו במערכות יחסים, זה בסדר בתקופות כאלה לדחות אותנטיות. לדחות אותנטיות, מה זאת אומרת? זה מחקר שנעשה על ידי בריאן ליטל, שהוא פרופסור באוניברסיטת קיימברידג' באנגליה, שהוא אומר שהוא נותן דוגמה שהוא בכלל לא קשורה למלחמה, של אנשים שהם נותני שירות. אנשים שנותני שירות שעובדים בבנק, דיילים במטוס. כששואלים אנשים כאלה, מה שלומך? מה שלומך? התשובה היא לא, תודה רבה ששאלת, בוא נספר לך, רבתי עם בן בת הזוג, האמת באמת לא בא לי להיות עכשיו איתכם כאן, לא. אנחנו אומרים, שלומי מצוין, תודה, איך אפשר לעזור? כי זה טבע העבודה של נותן שירות. ובמובן מסוים, ללוחמים, אנחנו עכשיו נותני שירות. אז מה אנחנו אומרים? זה בסדר אם אנחנו לא לגמרי אותנטיים לגבי הרגש שלנו באותו רגע. כל עוד, וזה חשוב, יש לנו מקום לאחר מכן, שאנחנו כן יכולים להיות אותנטיים. בריאן ליטל מדבר על restorative niche, נישה שעוזרת לנו, שבה אנחנו יכולים להתחזק שוב, to restore. מה זה אומר הנישה הזאת? זה אומר, אחרי שאני מורידה את הטלפון עם בן הזוג שלי, שאמרתי לו שאני כל כך מתגעגעת ואנחנו פה בשבילך,
אני מתקשרת לחברה הכי טובה ובוכה. זה ה-restorative niche למה שקרה לפני זה. כי מה שאנחנו רואים אצל נותני שירות, ואנחנו רואים את זה הרבה יותר מסוגי עבודה אחרים, הם משלמים מחיר מאוד גבוה. לא רק אמוציונלי, גם פיזיולוגי. על זה שהם לא מביעים את עצמם בצורה אותנטית. כי גוף נפש אחד. אז זה בסדר לדחות במרכאות את הסיפוק של האותנטיות. כל עוד אנחנו יכולים לאחר מכן כן למצוא מקום שאנחנו יכולים להיות בו אותנטיים ולהוציא את הרגשות כפי שהם. כלומר הרעיון הזה של ה-restorative niche הוא חשוב מאין כמוהו. תמיד, בטח ובטח בתקופה הזאת, בטח ובטח לנו שנשארים מאחורה ובמובן מסוים נותנים שירות לאלה שמשרתים את המדינה. כן, אני חושבת שזה ממש, כל הדברים שאנחנו אומרים זה דברים שבשגרה הם נכונים, ומשהו במצב של מלחמה פשוט הופך את הכל ליותר קיצוני, וגם את הצורך ליישם את הדברים האלה. ואני חושבת שהמקום שאתה בעצם מציע זה, בוא נבנה לעצמנו קבוצה של אנשים שתומכים בנו כרגע, גם אם זה לא האנשים המקוריים שציפינו שיתמכו בנו כרגע, שאלה אולי בני בנות הזוג שלנו שלא נמצאים עכשיו, בואו נמצא את הדרך כן לקבל תמיכה. וזה משהו ששוב, גם כשאנחנו מסתכלים בשגרה, אנחנו רואים שמערכות יחסים זה מנבא מספר אחת לאושר ולבריאות, גם כשאנחנו מסתכלים על חוסן נפשי, אנחנו רואים שמערכות יחסים זה מנבא מספר אחת לחוסן, וגם כשאנחנו מסתכלים על צמיחה פוסט-טראומטית, אז אנחנו רואים שתמיכה חברתית זה אחד המנבאים ואחד הגורמים שמאפשרים צמיחה פוסט-טראומטית. אז בעצם אם אני רגע חוזרת למצב עכשיו, יש הרבה תחושה של בדידות, כי פתאום חצי ממני לא נמצא. זה הבן אדם שכנראה גם הייתי רגילה לשתף ולדבר איתו באופן הכי אינטימי, אז אני גם חווה את הכל לבד, אני גם מרגישה שאני צריכה עכשיו להחזיק את זה, כאילו יש מישהו שיותר סובל ממני, יש מישהו שנלחם, אז מה אני עכשיו אתפרק על זה שאני מנהלת שגרה, כן? פשוט הרבה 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 יותר עמוסה וקשה. אז אני לבד, והבדידות היא מוסיפה על זה עוד מימד, שהוא מימד של, ואני חושב, אני רק מסתכלת פה בקבוצה פה בצ'אט, תוך כדי כמה אמירות על אף אחד לא מבין אותי, אף אחד לא יכול להבין מה אני עוברת, וזה בדיוק המקום הזה של אני גם עוברת את כל זה, וגם אף אחד לא מבין. ולכן הקבוצה הזו, ורק להסתכל פה על ההתכתבויות שלכם, תוך כדי של הבול, גם אני, וגם אני חווה את זה, כן למצוא אנשים ונשים שחווים את מה שאנחנו חווים, זה אף פעם לא יהיה בדיוק אותו דבר, אבל קבוצה שמקבילה לנו, ולדבר על זה, ולשתף בזה, ולעזר בזה, וכן למצוא את המרחב הזה של יש אנשים שמבינים אותי כרגע, ורק הם מבינים אותי כרגע, מישהו שלא עובר את זה, אני לא יכולה לסמוך עליו כרגע, אני לא יכולה לדבר איתו, זה לגיטימי שאנחנו מרגישים ככה, אבל איתם לדבר ולפרוק, וגם להיעזר ברמה הכי פיזית של הדבר. יש פה, פחות נגענו בזה עד עכשיו, אבל יש פה באמת המון עומס שנוצר שהוא, עזוב דאגות, או עומס ברמה הכי פיזית, שאני גם מחזיקה עבודה במשרה מלאה שמצפים ממני לעבוד, כי הנה בסדר, התחילה מלחמה, אבל כבר עבר חודש ואנשים חוזרים לשגרה, אז אני צריכה לעבוד במשרה מלאה, ואני צריכה לגדל אם יש לי ילדים, אז אני צריכה לגדל את הילדים, כשאין באמת בתי ספר וגנים בצורה נורמלית כרגע, ואנחנו כולנו על הקצה רגשית, וכל הדברים שהוא או היא היו עושים, אני עושה את זה עכשיו, אז אנחנו כבר אנחנו פשוט בברייקדאון של שחיקה, ואני חושבת שכאן יש פה גם את המקום הפרקטי של קחו עזרה, קחו עזרה, קחו עזרה, קחו עזרה, הכי עזרה אינסטרומנטלית של עזרה עם הילדים, עזרה עם הניקיונות, עזרה עם הבישולים, וגם את המקום שלה לשחרר מעצמנו פנימית את זה לא הזמן להיות בו מושלמים, זה לא הזמן לקבל את כזה תעודת הסופר וומן, סופר אימא, סופר אבא, זה בסדר להיות רבע ממה שאנחנו בדרך כלל, לשאול את עצמנו מה באמת חשוב עכשיו, ומה שבאמת חשוב זה מעט מאוד דברים, מעט מאוד דברים, ולהיות עכשיו בינוני בתוך הדבר הזה,
ולהגיד זה מה שאני יכולה עכשיו, ולא גם להוסיף את המקום הזה שאני נכשלת בתוך התקופה הזאת, שאני לא מצליחה להחזיק את הכל. יודעת, יהודית, את מדברת, את דיברת על ברמה הפיזית שקשה, ואני רוצה, כי אני רואה די הרבה שיחות על זה, אני רוצה לתת כמה דוגמאות מאוד מאוד ספציפיות, תכלס, על מה שאנחנו יכולים לעשות, להתמודד עם המצב. שוב, גם ברמה הפיזית, גם ברמה הפסיכולוגית, כי באמת גוף נפש קשורים זה בזה. כשאנחנו מדברים על שחיקה, המושג שהעלית, אנחנו יכולים לראות הרבה פעמים שחיקה ברמה הפיזיולוגית. אנחנו רואים את זה גם בימים כתיקונם. אני הולך לחדר כושר, אני מרים משקולות, אני שוחק. כשאני שם סטרס על השריר, אני שוחק אותו. עכשיו, זה בפני עצמו לא בעייתי בכלל, השחיקה. למה? כי אני חוזר הביתה, במשך יומיים אני מתאושש בבית, והשרירים שלי הולכים וצומחים. ואחרי זה אני חוזר לחדר כושר עוד פעם, ושוב שוחק אותם עד שאני כבר לא יכול להרים יותר, ועוד פעם מתאושש. כלומר, התהליך הזה של שחיקה התאוששות הוא תהליך טבעי ואפילו בריא. כך אנחנו מצמיחים שרירים, לא רק שרירים פיזיולוגיים, גם פסיכולוגיים, גם רגשיים, אמוציונליים. וזה המודל שאנחנו צריכים לאמץ היום. כי היום מה שקורה, אנחנו כל הזמן על החדשות, אנחנו כל הזמן בדאגה, אנחנו כל הזמן בטלפון, כל הזמן סביב הנושא הזה. ומה שאנחנו צריכים לעשות, חייבים לעשות כדי להתמודד, כי זה כנראה לא הולך להיגמר מחר. אם אנחנו רוצים להתמודד ולהמשיך לאורך זמן, כי זה מרתון, אנחנו חייבים התאוששות. ושוב, אני חוזר לזה, אני רוצה לתת כמה דוגמאות להתאוששות קונקרטית תכלס. דבר ראשון, נשימות, ואני יודע שהמון מדברים על נשימות היום, והם מדברים על זה כי זה חשוב. כי דרך הנשימות אנחנו יכולים להשפיע גם על המודע וגם על התת מודע, גם על הגוף וגם על הנפש. ואני רוצה לתת סוגי נשימות מאוד מאוד ספציפיים. כאשר הראשון הוא מה שנקרא נשימה קוהרנטית. נשימה קוהרנטית זו נשימה שהשאיפה והנשיפה הם באותו אורך. אידיאלית בין 5 ל-6 שניות. אם אפשר לנשום ולנשוף דרך האף, כך. 5 עד 6 שניות ולהכניס את זה עד לבטן, שהבטן תעלה. אם עושים את זה בשכיבה זה הרבה יותר קל, כי אז רואים את הבטן עולה ויורדת, כמו שתינוק נושם. 5-6 שניות פנימה, 5-6 שניות החוצה. אם אנחנו עושים 3 או 4 נשימות כאלה, אנחנו עושים מעין ריסטארט למערכת העצבים שלנו. אז זה סוג נשימה אחד, הנשימה הקוהרנטית. הנשימה השנייה שאני מאוד ממליץ עליה, זה נקרא נשימת 4-7-8. 4-7-8. מה זה אומר? לשאוף במשך 4 שניות, או ספירה ל4, זה יכול להיות יותר או פחות מ4 שניות, אז 1, 2, 3, 4 להכניס אוויר. 7, להחזיק את האוויר. לא להוציא אותו, פשוט להחזיק אותו. במשך ספירה עד 7, ואז במשך 8 ספירות, ששוב זה יכול להיות 8 שניות, או יותר איטי או יותר מהיר, תלוי בגודל הריאות שלי, במשך 8 להוציא החוצה. אז 4 כניסה, 7 להחזיק, ו8 להוציא. ולעשות את זה שוב, את הסבב הזה כמה פעמים. משתמשים בזה היום, ויש מחקרים סביב זה של אנדרו וייל ואחרים, שמראה שזה עוזר מאוד לאנשים עם אינסומניה, שקשה להם להירדם. למה? כי זה מרגיע את המערכת. אז זה סוג נשימה אחר שעושים אותו לדקה או ל20 דקות, כמדיטציה, אם יש לכם זמן וסבלנות, אבל גם דקה יכול לעזור.
סוג שלישי של נשימה, שאותה למדתי רק לאחרונה, והיא נשימה מאוד עוצמתית, זו הנשימה שאני הכי משתמש בה בימים טרופים אלה, זה מה שנקרא ה-physiological sigh, ההנחה הפיזיולוגית. מה זה ההנחה הפיזיולוגית? זה נראה כך, אנדרו הוברמן, פרופסור מסטנפורד מדבר על זה ועשה מחקרים על זה. זה לנשום, שוב, דרך האף פנימה, עד למעלה. וכשמגיעים למעלה, לקחת עוד שאיפה פנימה דרך האף. אז זה נראה כך. ואז להוציא החוצה, לאט, שקט ורגוע. אם אפשר גם דרך האף. כן, בדיוק. מיכל, ההנחה כמו פולניות. מסתבר שזה עוזר. הנחה וגם כזה כמו פיזי, בבכי. עם כל הכזה, כזה? או זה כזה? בדיוק, אני רואה שיפה כתבה פה כמו בבכי, זה התהליך הטבעי שאנחנו עושים להתאושש, בגלל זה הבכי הוא כזה, ואז להוציא החוצה. אלה שלושה סוגי נשימות, מאוד פשוטים, ולעשות את זה גם במשך דקה, אבל פה הנקודה החשובה, באופן קבוע, כלומר זה לא מספיק לעשות את זה, הנה עכשיו אתן עושות את זה כי אנחנו בשיחה הזאת. תיצרו לעצמכם תזכורת בין אם זה, תכתבו על הקיר, נייר, תכתבו על זה נשימה, או שהטלפון יזכיר לכם כל 3 שעות נשימה. אני מסתובב עם צמיד, שמזכיר לי את זה, לנשום. ואצלי בין אם זה הפיזיולוג'יקל סאי, או פשוט הנשימות הקוהרנטיות, האיטיות, הנשימות חשובות מעין כמותן. בטח ובטח על אחת כמה וכמה בתקופות כאלה. מעולה. לפני שאנחנו עוברים לדבר הבא, אני רוצה גם לעודד אתכם, אם יש לכם עוד שאלות שמעסיקות אתכן ואתכם שעוד לא התייחסנו אליהם, אז תכתבו בצ'אט, אני מסתכלת תוך כדי וממש חשוב לנו לתת מענה למה שהכי הכי מעסיק. עלה פה הרבה העניין, גם בצ'אט הסתכלתי תוך כדי, של חוסר ודאות, של מה אני עושה עם זה, שיש פה מצב שבאמת, אני לא יודעת מתי הוא ייגמר, הוא לא ודאי גם ברגע זה, אבל אני גם אין לו אפילו תוקף. אומרים, ייקח זמן, שזו אמירה עמומה בפני עצמה. אני לא יודעת איזה החלטות לקבל, יש פה אנשים שכותבים בצ'אט, אנחנו בדיוק עמדנו להקים בית, לעבור לגור ביחד, להתחתן, לתכנן חתונה, זה מלא החלטות על הפרק, אני על איזה פריז בחיים שלי מתוך הדבר הזה, ואני לא יודעת איך להתמודד עם זה, עם החוסר ודאות בעצמה, ואולי אנחנו יכולים לתת כמה כלים בעניין הזה. מה דעתך? כן. אני אמשיך, יהודית, באותה גישה באמת של טיפים שהם קונקרטיים, כי אני רואה גם מבקשים בצ'אט, חוץ מנשימות, מה עוד אנחנו יכולים לעשות, כי מה שאנחנו צריכים לעשות, לשאלתך, בהרבה מקרים לעשות פריז עכשיו, לעשות פריז על תוכניות, כי יש יותר מדי חוסר ודאות, ואת יודעת, יש מושג בפסיכולוגיה שקוראים לו need for closure, הצורך בסגירה, ואנחנו כולנו נמצאים על איזשהו רצף סביב ה-need for closure. יש אנשים שיותר צריכים את זה, אוקיי, אני רוצה עכשיו לדעת מה יהיה בדיוק עוד יומיים ועוד 9 ימים בתוך מערכת היחסים או בעולם בכלל, ויש כאלה שהם פחות לחוצים על closure, אבל גם להם יש את הצורך לקוהרנטיות במובן הזה. אבל היא אומרת, בסדר, אז נחליט עוד חודש. והוא אומר, לא, צריך להחליט היום. כלומר, צריך להבין שה-need for closure מוקצן בתקופות כאלה. אצל אנשים שזה בכל מקרה גבוה, זה עוד יותר בתקופות כאלה. למה? כי זו התקופה הכי נוראית עבורם, שאנחנו באמת לא יודעים מה הולך לקרות. כלומר, אפילו הפוליטיקאים, או האלופים בצבא, לא באמת יודעים מה הולך לקרות.
למה? כי זאת מערכת כאוטית, ובמערכת כאוטית כל שינוי קטן יכול לעשות שינוי דרסטי בצד השני. ואנחנו יודעים שזה מה שקורה בתקופת מלחמה. אז עוד פעם, לקבל את החוסר ודאות, לקבל את הקושי שלי עם החוסר ודאות, ולהיות אמפתי כלפי אנשים שיותר קשה להם עם חוסר ודאות, בין אם זה אני, לקבל את עצמי, או בין אם זה בת הזוג שלי או בן הזוג שלי, שמאוד קשה להם עם חוסר ודאות. כן, אני חושבת שגם הרבה עולה פה העניין של זה שהרי החוסר ודאות שלנו הרבה פעמים מתודלק מדברים שהם במציאות החיצונית, נכון? מה יקרה עם המלחמה, מה יהיה עם הכלכלה, מה יהיה עם העבודה שלי, כל הדברים שבעצם ביום יום אנחנו מרגישים כאילו יש לנו שליטה עליהם. בפועל אין לנו כל כך הרבה, אבל יש לנו לפחות אשליית שליטה שעובדת טוב, ועכשיו באמת הדבר הזה נשמט. ולי לפחות ממש עוזר להזכיר לעצמי שהדבר היחיד שיש לי ודאות עליו ויש לי שליטה עליו זה מה שכן בשליטה שלי, ואלה רק המעשים שלי, כן? אלה רק הרוטינות שאנחנו נבחר לעשות. ושוב, אני יודעת שהמילה שגרה היא מעצבנת בטירוף כרגע, כי זה לא באמת שגרה, זה שקר לקרוא לזה שגרה, זה לא שגרה, אבל הפעולות שהן כן בשליטתי, הם הדבר היחיד שיש לי עליו שליטה, ולכן כמה שאני אמקד את תשומת הלב שלי שם, יהיה לי יותר אפשרי להתמודד עם חוסר הוודאות, כי הפוקוס שלי יהיה על מה שכן בוודאות שלי, והשגרה הזאת יכולה להיות, אם זה זמן שאני בוחרת, נגיד, כן, אם נדבר על מה שהתייחסנו עליו היום, להתייחס למה שאני מרגישה, ולאבד את הרגש ולתת לו מקום, אני יכולה לבחור לי את הרוטינות לעשות את זה. אני יכולה לבחור אם זה יהיה כתיבה, אני יכולה לבחור אם זה יהיה מדיטציה, אני יכולה לבחור אם זה לדבר עם חברה, אני יכולה להחליט שאני כותבת מכתב עם כל הדברים שאני כל כך רוצה להגיד כרגע לאהוב או האהובה שלי שנמצאים רחוק, ואני מבינה שאני צריכה לדחות את האותנטיות שלי, או שאני מבינה שזה קשה לי כבר להחזיק את זה, אז אני כותבת מכתב שאני לא צריכה לשלוח אותו. אני יכולה להחליט אם אחרי המלחמה אני אבחר לשתף במכתב הזה או לא אבחר, אבל אני כן נותנת לעצמי את המקום לכתוב את הכל ולעברר את הכל ולהרגיש לפחות שדיברתי את זה עם מישהו. כל מה שקשור לסלף קר, לא מעט אנשים כתבו לי דברים כמו הפרק הזה בפודקאסט שהקשבתי לו, זה היה הפעם הראשונה שעשיתי משהו עבור עצמי. אז זה לא דבר גס לעשות משהו עבור עצמנו, זה חובה לעשות משהו עבור עצמנו, כי יש פה כל כך הרבה להחזיק, וכי יש פה כל כך הרבה מטען רגשי, וכי יש פה כל כך הרבה לעשות גם. אז כן, המקום הזה של להגיד, עכשיו אני צריכה זמן לעצמי, אני לוקחת בייביסיטר, אני מפנקת את עצמי כל אחת ואחד במה שעושה לו טוב, אם זה מסאז', אם זה הליכה, אם זה לק, כל אחד מה שבא לו. זה לא צריך להרגיש על זה אשמה, זה המקום שלי רגע להתרענן, ושוב זה מה שכן בשליטה שלי. אז כמה שיותר ממש אפילו תעשו לעצמכם רשימה, כי לפעמים זה מרגיש לא זמין בראש בכלל, כלום לא בשליטה שלי, אז לא, הרבה בשליטה שלי, מה זה הדברים האלה ואיך אני מכוונת את תשומת הלב שלי לשם. מעולה. את יודעת, כשאת מדברת על לכתוב מכתב, גם אם אני לא שולחת אותו, זה מזכיר לי סיפור די ידוע על אברהם לינקולן, שהוא היה נשיא ארצות הברית, אולי בתקופה הכי מאתגרת בהיסטוריה, לא אולי, תקופה הכי מאתגרת בהיסטוריה שלה, שזה מלחמת האזרחים, בשנות ה-60, 1860 המוקדמות. ואחרי שהוא נרצח, אחרי שהוא הלך לעולמו, מצאו בחדר שלו, במשרד שלו, מגירה, והמגירה הייתה מלאה מכתבים, שהוא אף פעם לא שלח. כי אחד הדברים שאמרו על לינקולן, איך הוא יכול לשמר על פסאדה כזאת, על פסון כזה, להיות כל כך רגוע, כשלא יודעים אם ארצות הברית תשרוד בכלל את המלחמה הזאת, והכל על כתפיו. איך הוא יכול לתת שירות בצורה שהוא נותן, למרות המלחמה. ומה שגילו במכתבים האלה, זה, אמרו את זה, God help us. הוא היה בן אדם, הוא הוציא כל כך הרבה עצבים, דרך המכתבים האלה, שהוא לעולם לא שלח. וזה דוגמה של ה-restorative niche, של הנישה הזאת, ההתאוששות. וכמו שאת אומרת, יהודית,
לעשות רשימה של המקומות האלה שבהם אנחנו מתאוששים ולהזכיר לנו. התזכורת היא מאוד חשובה. ואני רוצה להוסיף עוד אחד לרשימה, וזה פעילות גופנית. ואני מוסיף את זה, ואני חייב להגיד, עבורי זה מספר 1. עכשיו, פעילות גופנית אידיאלית, בימים כתיקונם, זה ללכת לחדר כושר, ללכת לאירובי, ללכת להליכה של שעה, שיעור יוגה. יכול להיות שהדברים האלה לא ריאליים בתקופה הזאת. בין אם זה בגלל חוסר סבלנות, או בגלל שהחדר כושר שלי נסגר. או בגלל שהמדריכה שלי עכשיו בחזית. אז זה לא או הכל או כלום. פעילות גופנית חשובה מאין כמוה. את יודעת, פה לידי, במשרד שלי, יש לי טרמפולינה. הקטנות האלה, העגולות, לפני הזום, וגם אחרי הזום הזה, אני קופץ עליה. במשך... אנחנו הקלטה, זה יכול להיות הפוגה קומית, נחמדה. כן, עד כאן. אז החשיבות של הפעילויות הקצרות האלה, ומה שאני עושה על הטרמפולין הזאת, אני רץ מהר וחזק במשך בערך 45 שניות, עד שהדופק שלי עולה. ואני עושה את זה כמה פעמים במשך היום, ויש מחקרים, ודרך אגב המחקרים האלה, הראשונים שנעשו על זה, היו בווינגייט, היום כבר שכפלו אותם ברחבי העולם, שמראים שגם אם אני עושה את הפעילות גופנית עכשיו, במשך 45 שניות, ונגיד עוד שעתיים, עוד 40 שניות, ונגיד שעה וחצי אחרי זה, 30 שניות, ו4 שעות אחרי זה, אני עושה סתם, אני אומר, 4 פעמים ביום, 5 פעמים ביום, זו פעילות גופנית. וזה מצטבר. כלומר, מה שחשוב כאן זה להעלות את הדופק, באמת. להתאמץ, 30, 40, 60 שניות, ואז זה יורד עוד פעם. ואני גם לא מזיע כשאני עושה את זה, כי זה מקסימום דקה. אבל האימפקט של זה, במיוחד בימים, שאני יושב מול המסך הזה במשך הרבה מאוד שעות, ובתקופה האחרונה אני עושה את זה יותר מאי פעם, בגלל המצב, ההתאוששות הזאת היא חשובה מאין כמוה. גם אם זה רק דקה. אם אני יכולה לצאת עכשיו לחדר כושר או להליכה של שעה, מה טוב. שוב, לא במקום, בנוסף להפוגות הקצרות האלה. אבל גם אם אין לי את השעה הזאת, שוב, בין אם זה כי זה לא ריאלי, כי אני לבד על הילדים, או בין אם זה כי החדר כושר סגור והזקות, ואני לא רוצה לצאת רחוק מדי מהבית, עדיין, ההפוגות הקצרות האלה המינימליות, כמו הנשימות של הדקה. לא לוותר עליהן. לא לוותר. כשדיברנו בטלפון, אז נתת לזה ממש מונח, ואני רוצה שתגיד את המונח, כי אני חושבת שהוא עושה רגע את הצ'יצ'ינג הזה בראש, כן. אפשר לצם את זה יותר בקלות. זה מושג שהוא אמנם באנגלית, אבל הוא מאוד ישראלי, הרי במדינת הסטארט-אפ, יש את המושג של ה-MVP. MVP זה Minimum Viable Product. שזה בעצם המוצר הראשון, הבטא, של ארגון סטארט-אפ או ארגון גדול, שמוציא את המוצר החוצה. הוא good enough, הוא לא מדהים, אבל הוא good enough, ואנחנו יכולים כבר להתחיל לעבוד איתו. MVP, Minimum Viable Product. אז המושג שאני תביתי, שהוא יישומי לעולם הפסיכולוגיה, הוא MVI. MVI, Minimum Viable Intervention. התערבות מינימלית שעובדת. עכשיו, ההתערבות המינימלית שעובדת יכולה להיות הדקה של פעילות גופנית, או 40 שניות של 4 נשימות האלה, או גם אם אין זמן, החיבוק המהיר עם החברה הכי טובה, או עם הילד הקטן שבבית. כלומר, את יודעת, יהודית, את דיברת מקודם, לא להיות קשים עם עצמנו בתקופות האלה. באמת לקבל את עצמנו. אז גם לא לצפות שזה יהיה או הכל או כלום בתקופות האלה. גם ההתערבויות המאוד קצרות, המינימליות האלה,
לא לוותר עליהם. אני מאוד אוהבת את זה, כי אני חושבת שזה פשוט מכניס אותנו, אותי לפחות כשאני שומעת, אז זה מכניס לאיזושהי אווירה קצת יותר משחקית, שזה משהו כזה שאני יכולה לצבור לי לאורך היום, כמו נקודות שאני אוספת, ולא משהו שנשמע לי כזה, גם ככה אני קשה לי ואני כבר בעומס מכל החיים שלי, אז עכשיו גם מבקשים ממני לעשות מדיטציה 45 דקות, אז בואו, כזה איפה אני אעשה את זה? אלא באמת משהו שמרגיש כזה, הנה, אני יכולה דקה אחת לעשות נשימות, דקה אחת לרוץ, דקה אחת לכתוב את המחשבות שלי, דקה אחת כזה לעצום עיניים ולדמיין לי נהר, כל אחד ומה שעושה לו טוב, אבל באמת לצבור את זה ברמת הדקות שמרגישות כמו דקות של הצלחה, שעשיתי משהו כדי לדאוג לעצמי בתוך התקופה הזאת, מתוך הבנה שאני חייבת לדאוג לעצמי בתקופה הזאת, כי אם אני לא אעשה את זה, באמת יש פה המון המון זמן להחזיק והמון כוחות שאני צריכה. עכשיו, הסתכלתי ככה בצ'אט תוך כדי על עוד דברים שעלו, ועולה הרבה המקום של מה אם אני אתן למחשבות שלי מקום, בין אם זה דרך כתיבת יומנים, בין אם זה דרך שיתוף של אחרים, או כל דרך אחרת, האם זה לא יהפוך את זה ליותר אמיתי? ולהרבה מאיתנו יש את התחושה הזאת, שאם אני אחשוב מחשבה, אם אני אעז לחשוב אותה, אם אני אעז לחשוב על מה יכול לקרות לבן שלי עכשיו, אי שם בעזה, או אם אני אעז לדבר על זה, אז יש יותר סיכוי שזה יקרה, ואני לא מעיזה אפילו לא לחשוב על זה, אני לא מעיזה לדבר על זה, אני לא מעיזה בטח שלא לכתוב את זה, זה כאילו מרגיש בכלל כזה לשים את זה עוד שחור על גבי לבן, ואני חושבת שזאת תפיסה שהיא באה מכוונה טובה לשמור על עצמנו, אבל היא שמה לנו רגליים בתוך התהליך הזה, שכל העצות שאנחנו נותנים פה והמחקרים מגיעים לכזה, אבל אני לא יכולה לתת לזה את המקום, אני לא יכולה להפוך את זה לאמיתי. ואני חושבת שרוב, אם לא כל מי שכתבה את זה, כנראה מבינה רציונלית שזה שאני אכתוב משהו לא יגרום לזה לקרות, כן? או זה שאני חושבת משהו לא יגרום לזה לקרות, אבל עדיין יש את הפחד, הסיכוי הקטן הזה, שאולי אם כן איכשהו זה משפיע, אז אולי עדיף שלא. והשאלה היא איך אנחנו מתמודדים עם זה. כן. אתה יודע, דיברנו הרבה על לתת לרגש את המקום שלו. לא פחות חשוב לתת למחשבות את המקום שלהם. למה? מסיבה דומה. כי what you resist persists. כלומר, אם אני עכשיו, וזה תרגיל מאוד פשוט שאני עושה הרבה פעמים בסדנאות שלי, אני אומר לכם עכשיו, אל תחשבו על פיל ורוד. לא לחשוב על פיל ורוד. מה יקרה כמובן? אנחנו נחשוב על פיל ורוד. לעומת זאת, אם נגיד הפיל ורוד מגיע, ואני פשוט נותן לפיל ורוד להיות שם, אולי אפילו כותב עליו, אז הוא יעזוב בדיוק כמו שהוא בא. כלומר, הפרדוקס כאן, הוא דווקא כשאני נלחם במחשבות ואו ברגשות, הם הולכים ומתעצמים. אז מחקר מאוד מעניין שנעשה לא מזמן על ידי סוניה לובמירסקי, הסתכל על 3 סוגי הבאות של מחשבות. סוג אחד זה פשוט בראש. סוג אחר במילים, כלומר אני מדבר על זה, והסוג השלישי זה הכתיבה. ומה שזה הראה זה כשיש לנו רגשות כואבים או מחשבות שליליות, הדרך הטובה ביותר להתמודד היא על ידי הכתיבה ועל ידי הדיבור. מחשבות שליליות או רגשות כואבים. זה או על ידי כתיבה או על ידי דיבור. לעומת זאת, כשיש מחשבות חיוביות או רגשות טובים, נעימים, אז כדי להעצים אותם, טוב לנו דווקא לדמיין אותם ולחשוב עליהם. ולשמור אותם או להעצים אותם על ידי הפנטזיה. אפשר לכתוב עליהם כמובן, בטח לדבר עליהם, לשתף, אבל אם אנחנו באמת רוצים להעצים אותם, זה דווקא שהן נשארות בראש.
אז זה עם המחשבות החיוביות והרגשות הנעימים. והמחשבות השליליות והרגשות הכואבים, כתיבה ודיבור. מצוין. כותבים כאן גם בצ'אט, אומרים שמחשבה מייצרת מציאות ולכן מפחיד לכתוב מחשבות שליליות. זה משהו שיוצא לי הרבה להתייחס אליו, כי באמת עם כל מיני ספרים שיצאו כמו הסוד ודומיהם, המחשבה שמחשבה יוצרת מציאות היא מחשבה מסוכנת, כי כשהכל בטוב אז הכל טוב. כלומר, אם אני עכשיו חשבתי לי על איך אני אכיר בחור, ובאמת יצאתי לדייט והכרתי בחור, אז זה יופי, מחשבה יוצרת מציאות. אבל באמת מה קורה? הנה ברגעים האלה, שבהם אנחנו חווים הרבה אירועים שליליים, והצד השני של המטבע של אותה קלישאה נבחן פה. ואז השאלה היא, האם כשקורה משהו רע, האם אני זימנתי את הדבר הזה? האם בגלל שחשבתי זה קרה? האם אם אני עכשיו אחשוב מחשבות שליליות כמו האם יקרה משהו נורא לבן זוג שלי או לילד שלי או לבת זוג שלי או לילדה שלי, אז, או לאח שלי או אחות, לא התייחסנו לאחים ואחיות, אבל אם אני אחשוב עכשיו שזה יקרה אז יש יותר סיכוי שזה יקרה. וזאת מחשבה שהיא מסוכנת בדיוק בגלל זה, כי היא מעלה המון אשמה, והיא יוצרת את התהליכים הרגשיים שלנו שבהם אנחנו, כל מה שדיברנו עליו היום. עכשיו, הדרך היחידה שמחשבה יכולה לייצר מציאות היא דרך התנהגות. מחשבה לא הולכת בקשר ישיר עם מציאות, יש לנו מחשבה, היא מעוררת בנו כל מיני רגשות, הרגשות מניעים אותנו לפעולה, הפעולות שלנו משפיעות על המציאות, והנה ככה קיצרו את הכל בדרך, הורידו את הרגשות, הורידו את הפעולות, הורידו את המעשים, הפכו את זה למחשבה מייצרת מציאות. אז מחשבה לא מייצרת מציאות באופן ישיר, ושוב אנחנו חוזרים למה שבשליטה שלנו, המעשים שלנו הם בשליטה שלנו, ובזה אנחנו רוצים להתמקד. זה שאנחנו נחשוב משהו לא יגרום למישהו חס וחלילה להיפגע או להיפצע, אבל זה שאנחנו לא נסכים לחשוב את זה, זה בהחלט ישים עלינו עוד הרבה מטען והרבה אנרגיה שאנחנו נבזבז. יודעת, יש כאן הערה מאודליה, שכותבת על המלצה של הרבי נחמן מברסלב, שאומר שאם יש לנו מחשבה שהיא שלילית, להחליף אותה במחשבה חיובית. זה אחד הדברים שאפשר לעשות, שוב, אחרי שמקבלים. שלב ראשון זה הקרקע, מקבלים את הרגש או את המחשבה, אחרי זה בהחלט אפשר להחליף את המחשבות. עכשיו, איך להחליף מחשבות? אפשר גם לראות סרט. אפשר ללכת להופעה עם ריאלי. כלומר, אין שום בעיה בהפניית תשומת הלב למקום אחר. למה? כי סרט יכול להיות בדיוק ההפוגה שאנחנו צריכים. או להקשיב לשיר. מוזיקה. בין אם זה שיר שגורם לנו לבכות, כי זה דרך להביע רגש, או בין שיר שמלא את רמת האנרגיה, וגורם לנו לרקוד. אבל האלטרנטיבה לכל הזמן, להקשיב לחדשות, כל הזמן להיות בשיחות סביב הנושא הזה. חשוב לייצר את ההפוגות האלה. כי שוב, זה לא הולך להסתיים מחר. לגמרי. אז אני חושבת שאנחנו ניגע בעוד דבר אחרון ואז נתכנס לסיכום, כי כבר כותבים כאן על זה שמאוחר וחייבים להשקיע את הזמן בשינה. אז אני רוצה באמת לתת איזה דגש על המבט קדימה ועל התקווה שבתקופה הזאת אנחנו כל כך צריכות וצריכים אותה. ואני אתחיל משאלה שלי לפחות מאוד עוזרת לגייס את התקווה, ואז אולי קצת נגדיר יותר מה זה תקווה ואיך בונים אותה. כן. אז יש שאלה שאני גם מאוד אוהבת לתת אותה כזה בהרצאות או בכל מיני מפגשים, שזה באמת שאלה שרגע שולחת אותנו קדימה אל העתיד. והשאלה היא, בעוד 10 שנים מהיום, אחרי שהכל ייגמר, אנחנו נהיה הרבה אחרי, אנחנו נסתכל אחורה, ואנחנו נשאל מה אני ארצה לספר על התקופה הזאת עוד 10 שנים. ולכל אחת מאיתנו ולכל אחד מאיתנו יהיה תשובה אחרת לשאלה הזאת, כל תשובה היא לגיטימית, זאת התשובה שלכם. יש כאלה שיגידו זה זמן שבו
התחדדו לנו סדרי עדיפויות בבית, או הבנתי כמה אני אוהבת את הבן זוג שלי, הבנתי שלא הייתי בקשר מספיק טוב עם אח שלי ועכשיו אנחנו מחזקים את זה. זה היה זמן שבו גיליתי כוחות שלא ידעתי שיש בי, התמודדתי עם כל כך הרבה וכן הצלחתי לשאת את זה. כל אחת והסיפור שלה, ומתוך זה הרבה פעמים תחזור השאלה לכאן ועכשיו של אז מה חשוב היום? מה אני יכולה לעשות היום שהוא כן בשליטה שלי, כדי שעוד 10 שנים הסיפור הזה שאני רוצה לספר גם יהיה סיפור שהוא סיפור נכון. ולי זאת שאלה שמאוד נותנת תקווה, כי היא נותנת לי את הפרספקטיבה, היא מחזירה לי את אפשרות הבחירה של כזה, אוקיי, יש לי גרסה שאני רוצה לספר את הסיפור הזה, והיא מניעה אותי לפעולה, שאני חושבת שאלה ההגדרות, כשאנחנו מדברים על מה זה תקווה במחקר, אז אנחנו מדברים על זה שמצד אחד אנחנו רוצים עתיד חיובי, כן, אנחנו מדברים על משהו טוב שיקרה, על כוחות שהתגלו בי, על outcome חיובי, אבל זה לא כזה באוויר, אלא זה בא עם זה שיש לי תוכנית קונקרטית, פעולות, שיובילו אותי לשם. אז המושג של התקווה הוא חשוב מאין כמוהו, לא בכדי להמנון שלנו קוראים התקווה, כי אנחנו באמת כעם עברנו הרבה מאוד קשיים, הרבה מאוד משברים, ובתקופות משבר, בתקופות קשות, התקווה היא חשובה מאין כמוה. למה? כי ההבדל, ושוב עכשיו אני מסתמך על עשרות שנים, לא שנים, עשרות שנים של מחקרים, אבל אני ממש אתמצת את זה. ההבדל בין עצב לבין דיכאון הוא שהדיכאון הוא עצב בלי תקווה. על רגל אחת, ההבדל בין עצב לדיכאון זה שדיכאון הוא עצב בלי תקווה. כי עצובים גם בימים רגילים במרכאות. אנחנו עצובים 10 פעמים ביום, רגש טבעי, רגיל, לקבל, עוברים הלאה. הנקודה שבה עצב הופך לדיכאון, זה כשאנחנו מאבדים גם את התקווה. עכשיו, איך אנחנו מפתחים תקווה? יהודית, דיברת על החשיבות של העשייה. אני רוצה לתת 2 טיפים פשוטים, שקשורים לדברים שדיברנו עליהם. הטיפ הראשון הוא הכרת הטוב. למצוא חיובי, למצוא את הטוב גם בתקופות הקשות. על אחת כמה וכמה בתקופות הקשות. על ידי שאלה פשוטה בסוף היום או באמצע היום. ושוב, זה MVI. זה התערבות מינימלית שעובדת. לשאול את השאלה הפשוטה. מה הוא דבר קטן, חיובי, שחוויתי היום או שראיתי, או איזו פעולה טובה ראיתי היום של התנהגות, בין אם זה בחדשות או בין אם זה עם הילדה בת 4 שלי. על מה אני יכול להגיד תודה? רמי קליינשטיין, מה עם המתנות הקטנות? שכן, אני יכולה למצוא בחיים עם כל הקושי שמסביב. ואז אנחנו יכולים להסתכל על כל מתנה קטנה כזאת, על כל אמירת תודה קטנה כנר. ונר אחד יכול להפיג חושך גם בחדר שלם. אז, או איזה מעשה טוב ראיתי היום, או עשיתי היום. אז למצוא דברים שאנחנו יכולים להגיד עליהם תודה. אפילו אם הם דברים קטנים, יש לזה חשיבות אדירה. נקודה שנייה, לעשות מעשים טובים. כי מה שאנחנו יודעים שהדרך הטובה ביותר לזוז מהמקום של חוסר אונים, שזה המקום של הדיכאון, למקום הרגיל של העצב. הדרך לעבור זה לעשות משהו עבור אחרים. זו הדרך העוצמתית ביותר. שיודעת, בחודש פלוס האחרון, אני חושב שנתתי יותר הרצאות בעברית מאשר נתתי ב-53 שנות חיי. אני בדרך כלל מרצה באנגלית. כלומר, למדתי באנגלית, אני רוב חיי גר בחול. אבל יש מילה בעברית שאני מלמד, גם כשאני מרצה באנגלית.
והמילה הזאת היא, ואני אומר להם, זו מילה תנכית, it's a biblical word. והמילה הזאת זה המילה to give, נתינה. ואני שם על הלוח ואני אומר, the word to give comes from the root, בא מהשורש, ואז אני שם על המסך נון תף נון, את השורש, כלומר לא נון סופית, נון תף נון, ובאותיות רומיות, N-A-T-A-N. ואני שואל את הקהל, מה מיוחד במילה to give בעברית? ומיד כמובן אומרים, זה פלינדרום, או זה סימטרי, או זה שמאל ימין, ימין שמאל. אני אומר להם, זה לא צירוף מקרים, יש הרבה מאוד חוכמה בשפת התנ"ך. והחוכמה פה אומרת, כשאני נותן, הנתינה חוזרת אליי. ויש הרבה מאוד מחקרים, בין אם זה מחקרים על עושר, כשאנחנו נותנים רמת העושר עולה, בין אם זה מחקרים על חוסן נפשי. כשאנחנו נותנים, אנחנו מתחזקים. ולכן חשוב לנו, וגם אם זו נתינה קטנה, זה יכול להיות MVI, זה לא חייב להיות משהו ענק. חשוב שאנחנו ניתן, וחשוב שהילדים שלנו, שהבת 6 שלנו, תתקשרי לבן דוד שלך, קשה לו עכשיו, תדברי איתו, זה יעזור לו, להרגיש שהיא נותנת. כי הנתינה הזאת מעצימה אותנו, ונותנת לנו תקווה. דרך התקווה היא מעצימה אותנו. אז שתי הדרכים האלה, להכיר תודה. יודעת, שוב, גם מהיהדות, המילה הראשונה שיהודי אומר בבוקר, זה לא אני, זה מודה. ההודיה, הכרת תודה, מעצימה אותנו, והנתינה מעצימה אותנו. אני ממש מתחברת ושמחה שאמרת את זה, והדבר היחיד שאני רוצה להוסיף על זה, זה שלפעמים אנחנו צריכות וצריכים להזכיר לעצמנו שיש גם נתינה במה שאנחנו כבר עושים. כלומר, לפעמים המסגור הזה של הרבה הורים למשל בבית עם הילדים, או עצם רק התמיכה בזה שמישהו הלך למילואים ואני תומכת בו, זאת גם נתינה, ולפעמים זה איכשהו מתבטא לנו ברדאר, זה כזה לא מספיק הירואי או לא מספיק גדול, אבל כמה זה קשה להיות הבן אדם הזה שגם נשאר בעורף, ואחראי להחזיק את הכל, ואחראי על השפיות של הבית, ואחראי על, אני רק חושבת על אפילו, באמת, אני לא מתמודדת בכלל עם המקרים הקשים ביותר, והשאלות שאני מקבלת מהילדים שלי בתקופה הזאת, זה שאלות שהן באמת, כל שאלה אני נעמדת דום פנימי לכזה, מאיפה אני הולכת להתחיל לענות על השאלה הזאת, על שאלות על מחבלים ועל טילים ועל צבא ועל מדינות תומכות ועל מבוגרים בוכים או לא בוכים, באמת שאלות על גבי שאלות, שאני אומרת רק זה שאני עכשיו בתפקיד הזה, זה לא התפקיד הכי הירואי בסיפור פה, אבל הוא תפקיד מאוד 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 חשוב של אלה שיהיו העתיד של המדינה הזאת, אגב תקווה. אז אני חושבת שלהזכיר לעצמנו את זה, את כמה התמיכה באחרים היא נתינה לכל דבר, זה גם בעיניי מאוד מאוד חשוב, גם להשמה שלנו וגם לתחושה שאנחנו באמת חלק מזה, אנחנו לא סתם נשארנו מאחורה לטפל בדברים, אנחנו בסוף תמונה שלמה שמתקיימת ביחד. טוב, אנחנו נסכם את הכל. בואו נסכם. נעשה את זה. אוקיי, יאללה, אני לוקחת על עצמי את אתגר הסיכום ברשותך. לך על זה, ואחרי זה יש לי כמה מילות סיכום אוקיי. אז אני אנסה לזכור את כל מה שדיברנו היום. אז דיברנו היום על כל מי שנמצאת ונמצא כרגע בהמון אהבה, געגועים, דאגה, אשמה, כעס, בושה, עומס בעורף. והתחלנו מלדבר על דאגות, דיברנו על זה שהדרכים להתמודד עם דאגות זה כן לתת להם את המקום, לא לנסות לדחוק אותם, אלא אם אפשר לכתוב אותם, אם אפשר לשתף אותם במילים. הצענו כן להגביל את הזמן שאנחנו דואגים בזה שאנחנו יוצרים דייט עם הדאגה אחר כך. הצענו לשאול את עצמנו האם אנחנו
מה היחס שלנו אל הדאגות האלה, האם אנחנו רוצים או רוצות לדאוג, או שהאם אנחנו לא רוצות לדאוג, האם זה חלק ממה שאנחנו חושבים שהוא חשוב, ולהטיל סימן שאלה וספק על המקום הזה. הצענו את המקום של מה החוויה שלי באמת כרגע, מה עם כל המחשבות שלי על הדבר הזה, ומהי החוויה הכי ראשונית. האם בכל המחשבות והדאגות אני מנסה להתרחק ממנה, אני מנסה to resist it, כמו שאמרת, להתנגד לזה, ואיך לפעמים אי ההתנגדות ובאיזשהו מקום הכניעה לתוך מה שאני מרגישה, הוא הדרך לעבור דרך זה ובסוף גם החוצה מזה. כן לתת לזה את המקום, אמרנו את זה בכל כך הרבה דרכים, להכיל, לתת מקום, לקבל את הרגש. נתנו לזה המון כותרות, אבל אמרנו את אותו דבר, שיש פה חוויה שעדיף לעבור דרכה ולא לנסות לדחוק אותה הצידה. דיברנו על העומס הגדול שאנחנו נמצאות ונמצאים בו, ועל זה שאנחנו מצד אחד רוצים להוריד את הציפיות ולהבין אי אפשר עכשיו הכל, אנחנו לא הולכים להיות עכשיו האמא או האבא המושלמים בתקופה הזאת, אבל כן להסתכל על מה שאנחנו כן עושים ועל מה שבשליטה שלנו, ולמקד שם את תשומת הלב. דיברנו גם על לבקש עזרה באופן הכי קונקרטי, להוריד מאיתנו מה שכן אפשר להוריד. דיברנו על חשיבות של תמיכה אחד בשני ולצאת מהבדידות, לצאת מזה שאנחנו כל כך לבד בהתמודדות הזאת, כי הנה תראו כמה אנשים מתמודדים כרגע עם משהו דומה, אז אין סיבה שלא נהיה שם אחד בשביל השני ונחלוק אחד עם השני את מה שאנחנו מרגישים. דיברנו גם על מה שקורה למול בני בנות הזוג, ילדים, אחים שנמצאים בחזית. דיברנו על דחייה של אותנטיות ועל זה שלפעמים אי אפשר לשתף את הכל ברגע זה, כי כן נשאלת השאלה מה תומך כרגע במי שנמצא שם. אפשר לשאול אותם מה תומך בהם, מה הם צריכים מאיתנו, ולנסות להתאים את עצמנו עד כמה שאפשר, אבל אני חושבת ששוב, במסגרת זה שיכול להיות שאנחנו נעשה טעויות, אנחנו לא יכולים להיות כרגע מושלמים, אבל אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים. דיברנו על זה שאנחנו באיזשהו מקום גם נותנים כרגע שירות, בזה שאנחנו נותנים למי שנותן שירות את השירות, ואנחנו עדיין צריכים את קראת לזה restorative niche, את המקום של כן לפרוק, לא תמיד מולם, מול חברים, בכתיבה, במכתב שלא נשלח, בכלל לכתוב מכתב שלא נשלח, זו הייתה עוד אחת מהעצות. דיברנו על אשמה ולהבחין בין אשמה שהיא בעצם מורד אותנו לאיזושהי פעולה, לבין אשמה שהיא רק אוכלת אותנו בפנים. דיברנו על כל מה שקשור לחזרה לגוף שלנו, לדאוג לגוף שלנו גם ברמה הפיזית, נשימות, נתנו כל מיני הצעות לתרגולים, ספורט, הצענו את החשיבות של זה, ומה עוד? דיברנו על התקווה ועל זה שאנחנו רוצים לצפות לימים טובים ולגבות את זה גם בפעולות שהן כן בשליטה שלנו ויביאו אותנו לימים הטובים האלה, ואני מקווה שהצלחתי להקיף את הכל. פעולות של למצוא טוב ולעזור ולהיעזר. אז אני רוצה, נהדר יהודית, משהו. אז תודה על הסיכום. אני רוצה רק להוסיף מילה, או כמה מילים על מילה, והמילה היא משבר. אנחנו עכשיו נמצאים במשבר לאומי, אני חושב שזה גם בינלאומי, וגם במשבר ברמה האישית. אם יש לנו ילד או בן זוג בחזית, והמילה משבר בעברית, כמו המילה נתן, יש בה הרבה מאוד חוכמה והרבה מאוד עוצמה. המשבר בא מהשורש שין בית ריש, כלומר במשבר יכול לבוא שבר, שבירה, התמוטטות. אבל יש גם פרשנות נוספת למילה משבר, שהיא פרשנות תנכית, והפרשנות היא שמשבר זה הכיסא שעליו יושבת האישה שהיא יולדת. הכיסא שעליו יושבת האישה כשהיא יולדת. כלומר, במילה משבר יש שבר, ויש פה גם את הפוטנציאל לצמיחה האולטימטיבית, שזה חיים חדשים. וזה משמעותי. ורק היום, ב20 שנה האחרונות,
פסיכולוגים מדברים על הרעיון הזה שבטראומה אין רק הפרעה פוסט-טראומטית, יש גם צמיחה פוסט-טראומטית, פוטנציאלית. כלומר שבמילה משבר בתוך הטראומה, אנחנו יכולים או ללכת לכיוון השבר, ההפרעה פוסט-טראומטית, או ללכת לכיוון של המשבר, של הצמיחה פוסט-טראומטית. זה הפוטנציאל שגלום בתוך המשבר הזה. ולהבין עצם התובנה שבתוך משבר יש גם את הפוטנציאל לצמיחה, זה מה שנותן את התקווה. ומה שהמחקרים מראים, שעצם המודעות לעובדה שיש דבר כזה כמו צמיחה פוסט-טראומטית, שממשבר יכול לצמוח המשבר במובן השני של המילה, הצמיחה, עצם המודעות לזה מעלה באופן משמעותי את הסיכוי שזה יקרה. כלומר, זה הופך לנבואה שמגשימה את עצמה, בהרבה מאוד מהמקרים. לא תמיד, ולפעמים משבר יוביל לשבר. אבל הסיכוי הוא הרבה יותר גבוה שנצמח, אם אנחנו מודעים למושג של צמיחה פוסט-טראומטית, לפרשנות השנייה של המילה משבר. ועם זה אני רוצה לסיים ולבקש ממכם לבחור שני דברים, לא יותר. שני דברים שאתם יכולים לקחת ממה שדיברנו על המון נושאים, שאתם יכולים לקחת ולהתחיל לעשות היום, מחר, ותיצרו לעצמכם תזכורות, בין אם זה התזכורת של הצמיד, או תזכורת על הקיר, או בטלפון. תכתבו את זה עכשיו, לא מחר, תכתבו עכשיו, מה אתן הולכות לעשות אחרת, בנוסף ל. וזה יכול להיות הדקה, MVI, אבל 3-4 פעמים ביום, של הנשימות, 4-7-8, או הקפיצות במקום, עם הילדים, כי אז זה מצחיק וטיפשי ביחד. אבל לעשות את הדברים האלה באופן קבוע, קונסיסטנטי. כי שינויים קטנים יכולים, ואנחנו יודעים את זה, יכולים להוביל לשינויים גדולים, אם וכאשר אנחנו פועלים באופן קונסיסטנטי, פעם אחר פעם, יום אחר יום. עם ישראל חי. לגמרי. אז ממש תודה. קודם כל לכם ולכן שהגעתם. ברור שזה לא קל בתקופה הזאת לקחת כבר 1.5 שעה פה לעצמכם, אז גם על זה אפשר להיות גאות וגאים בעצמכם, על זה שנתתם לעצמכם את הזמן, שזה כל כך לא מובן מאליו, וזה כבר ליישם חלק ממה שדיברנו. ותודה טל, באמת כל מפגש איתך ממש מעשיר ומלמד, ואני שמחה על הזכות לפגוש אותך, ודרך לפגוש אותך באמת לעזור להרבה אנשים. אז אני ממש מקווה שזה עזר לכם, ושתכתבו בצ'אט מה לקחתם מכאן ואיך אתן יוצאות ויוצאים מכאן, ושיהיה לנו לילה טוב ובאמת ימים שקטים ובטוחים, ושיחזרו בשלום כולם. ותהיה הקלטה, לכל השאלות תהיה הקלטה. תודה רבה. תודה יהודית, תודה לכולם וכולם. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה.